שלום לכם. היום אנחנו נמשיך את הפרק 7 ונסיים אותו. הפרק 7 עוסק בחבורות, כמובן רק ההקדמה לחבורות, הגדרות, דוגמאות ותכונות ראשונות. אז בתוכנית היום אנחנו נראה שתי דוגמאות של חבורות מאוד חשובות בתורת החבורות. החבורות הדיאדרליות DN וחבורת הקוטרניונים. למה הן חשובות? הן חשובות כדוגמאות מעניינות, אבל גם מבחינת המיון של החבורות. אנחנו כבר דיברנו על זה בפעם הקודמת, שהמיון של חבורות עד כדי איזומורפיזם הוא אחד הנושאים המעניינים ביותר בתורת החבורות. ונסיים את השיעור הזה בתרגיל נוסף על החבורות, לדעתי תרגיל מעניין מאוד. אז נתחיל בסעיף ראשון. אנחנו נגדיר את החבורות הדיאדרליות. אוקיי, אנחנו מקובל לסמן אותן ב-DN, כאשר, מקרה מעניין, כאשר N גדול מ-2. תכף תבינו למה. הרעיון הזה, החבורות האלה באות מגיאומטריה, מהגיאומטריה של המישור, ולכן לפני שאגדיר אותם, אני זקוקה למספר הגדרות הקשורות לגיאומטריה. אז מושג ראשון שנראה עכשיו הוא מושג של איזומטריה. איזומטריה, אתן את ההגדרה, איזומטריה היא פונקציה במישור, זאת אומרת F מ-R2 ל-R2, ששומרת על המרחק. מה הכוונה? שאם נסמן ב-D MN, זה לא כל כך ברור, D MN, את המרחק בין הנקודות M ו-N במישור, אז להגיד ש-F שומרת על המרחק, זה אומר שהמרחק בין התמונות של M ו-N שווה למרחק בין התמונות M ו-N. כן? אתם ראיתם כבר בחיים שלכם דוגמאות כאלה. דוגמה ראשונה, סיבוב. כן? אם ניקח סיבוב מרכזו O, אם ניקח M מספר כלשהו, נקודה כלשהי, נגיד שעושים סיבוב מזווית אלפא עם מרכז O, אז O, F של M, היא הנקודה, כן, שמתקבלת בצורה כזאת, ולפי הגדרה, כן, זה אלפא. אנחנו יודעים שאנחנו יכולים להוכיח, כן, שאם N נקודה אחרת, כן, על ידי הסיבוב הזה, נגיד שקצת לא ברור, אני אוסיף קצת, נזיז את אלפא, אני ארשום אלפא פה, ונצייר עוד זווית אלפא, כן? אז זה יהיה F של N. כן? אז מה אנחנו אומרים? שבעצם המרחק בין M ו-N שווה למרחק בין F של M ו-F של N. דוגמה נוספת שאתם מכירים זה שיקוף ביחס לישר נתון. כן? נניח שזה זאת נקודה M, אז התמונה של F של M היא הנקודה שמתקבלת בדרך שאתם מכירים. כן? אז ניקח נקודה N אחרת,
אני מציירת את האנך, מעבירה מחק שווה, כן? ומקבלים את התמונה של N. אז האורך MN שווה לאורך FMN של N, כן? טוב, אני רק אזכיר אותו, את המקרה הבא, הזזה, כן? הזזה, תבדקו בעצמכם, כן? תעשו לכם תמונה, ציור ותראו שזה גם שומר על המחק. אלה דוגמאות הסטנדרטיות של איזומטריות במישור. אפשר להוכיח כמובן מההגדרה שזאת התקה שהיא חד-חד ערכית, כן, מחד-חד ערכית ועד. מושג הבא, המושג הקודם היה איזומטריה, אנחנו עוברים עכשיו למושג סימטריה. סימטריה של צורה גיאומטרית L. אוקיי, אז סימטריה זאת איזומטריה ששומרת על הצורה הגיאומטרית L. מה הפירוש? זה אומר שלכל נקודה M ב-L, כן? אם אני אקחה לאיזומטריה F, F של M ב-L. זאת אומרת, מילים אחרות, ש-F של L זה בדיוק L. בסדר? טוב, אז דוגמאות. אני אתן דוגמה אחת בלבד, כי תכף נדבר על הדוגמאות שמעניינות אותנו היום. אז תסתכלו על L. מעגל, כן? ואני מגדירה F, סיבוב מזווית אלפא, שמרכזו O, כאשר O הוא מרכז המעגל. אז אם תיקחו נקודה כלשהי על המעגל ועושים את הסיבוב, נגיד של זווית אלפא, כן? על פי ההגדרה של סיבוב, אנחנו מקבלים את הנקודה כאן, F של N, על המעגל. טוב, אוקיי. אז עכשיו אנחנו מוכנים להגדיר את החבורה הדיאדרלית DN. מה ההגדרה? חבורה... עדיף שאני אתחיל מדוגמה, נתחיל מדוגמה של המשולש ושל הריבוע. אז משולש, מה זה משולש? אנחנו נסתכל על משולש משוכלל. זאת אומרת שמשולש משוכלל הוא משולש שווה צלעות, כן? אני אקרא לקודקודים 1, 2 ו-3, כן? ואנחנו מסתכלים על הסימטריות של המשולש. משולש יש שלוש, זהו מצולע
בין שלוש צלעות, לכן המקרה הזה מתאים למקרה n שווה 3 שנראה בהמשך. אוקיי, אז אנחנו רוצים למסור את כל הסימטריות של המשולש המשוכלל. אני מזכירה שוב, סימטריה זו עתקה של המישור ששומרת על המרחק, ובגלל שזה סימטריה, היא שומרת גם על הצורה הגיאומטרית. זאת אומרת, היא מעבירה את המשולש לעצמו. בסופו של דבר, זה בעצם שקול לומר שאנחנו מסתכלים על כל הסימטריות, כל הצורות האפשריות, להעביר את הקודקודים לאותם קודקודים, לאותה משפרה של כל קודקודים, על ידי סימטריות. אוקיי, אז אפשר לחשוב, כן, מהגיאומטריה שאנחנו יודעים, על כמה דברים. ראשית כל, אפשר להסתכל על סימטריות ביחס לגבהים. זאת אומרת, מכיוון שהמשולש משוכלל, הגובה הוא גם תיכון, גם תיכון, אז זאת אומרת שאנחנו מקבלים כאן שהגובה מגיע לחותך את הצלע ממול באמצע. אוקיי, אז נקרא לישר הזה נגיד דלתא 1. נסתכל על, באופן דומה על דלתא 2 ודלתא 3. אוקיי? המרכז כאן הוא, אתם יודעים שהוא גם מרכז של המעגל שחוסם את המשולש. נשתמש בזה בהמשך. כן, אולי נצייר אותו. אוקיי. אז מה מבחינת הסימטריות? אז קודם כל אפשר להסתכל על השיקופים. על השיקופים ביחס לישרים שציירנו, דלתא I, כאשר I שווה 1, 2, 3. אז של דוגמה ניקח את S דלתא 1, אני ארשום את השיקוף ביחס לדלתא 1, כ-S דלתא 1. אז כפי שאמרנו קודם, לדבר על סימטריה זה בעצם לדבר על איזומטריה שעושה תמורה של הקודקודים, זאת אומרת שאנחנו מקבלים תמורה, כן? איבר בעצם ב-S3, כן? אפשר להסתכל על זה כאיבר ב-S3. אוקיי, אז כשאני עושה סימטריה ביחס לדלתא 1, זו דלתא 1, 2 נשאר באותו מקום, ו-1 ו-3 מתחלפים. אוקיי? אפשר באופן דומה לרשום את האחרים, כן? וככה מקבלים כבר שלושה שיקופים. טוב, שיקופים אחרים, לא שיקופים, סליחה, סימטריות אחרות, אנחנו נקבל בעזרת המעגל. אם אנחנו מסתכלים על סיבובים כאשר המרכז של המעגל הוא O, אז גם יהיה המרכז של הסיבוב, אז איזה סיבוב מעביר את 1 ל-2 למשל? הסיבוב של 120 מעלות, כן? כאן יש לנו 360 לחלק 3, אז זה 120 מעלות. אז אנחנו נסתכל על סיבובים. המרכז הוא O, מרכז המעגל החוסם, כן? טוב, אז אני חוזרת אחורה, אני רוצה לכתוב את מה שמתאים, אז אני אראה לכם ואחר כך אני ארשום. אם אני מסתכלת על הסיבוב
שהמרכז הוא O והזווית 120 מעלות, אז אתם רואים ש-1 עובר ל-2, 2 עובר ל-3 ו-3 עובר ל-1, כן? אז יש לנו נגיד סיגמה 1, אז 1, 2, 3, 1 עובר ל-2, 2 ל-3 ו-3 ל-1. מה עוד אפשר להסתכל? כסיבובים, אז אפשר לקחת, אולי נקראו צבעים שיותר ברור. אז זאת הזווית, כן? 120 מעלות, זאת אומרת פאי חלקי 3, שני פאי חלקי 3, סליחה, שבו השתמשנו כרגע. אם אנחנו ניקח את הסיבוב מזווית זווית 120 ועוד 120, כן? אנחנו רואים שכאן סביב הנקודה 3 יש לנו חלוקה לשלוש זוויות שוות. כולן שוות ל-120 מעלות מפני שהמשולש הוא משוכלל, כן? אוקיי? אז נסתכל עליו סיבוב מזווית אותו מרכז כמובן, והזווית 120 מעלות ועוד 120 מעלות, זאת אומרת 240, אז 1 עובר ל-3, 2 עובר ל-1, ואם יחסר, ו-3 עובר ל-2. אוקיי, קיבלנו עוד 1. ואחרון, כן, שאפשר לחשוב אליו, הוא 360 מעלות, זאת אומרת זה הזהות, כן? אז מצאנו עוד שני סיבובים, הסיגמה 2. 1, 2, 3, אז אמרנו 1 עובר ל-3, 2 עובר ל-1 ו-3 עובר ל-2. אני רוצה לבדוק שזה נכון, 2 עובר ל-1 ו-3 עובר ל-2, יפה. טוב, ואחרון סיגמה 3, זה בעצם אפסילון, כן? זאת אומרת הזהות. אז כאן זה מתאים לזווית של 2 פאי חלקי 3, זאת אומרת 120 מעלות. כאן הזווית היא 4 פאי חלקי 3, 240 מעלות. וכאן זה, איך שאתם רוצים, או 0 מעלות או 360 מעלות, כן? זה יהיה שני פאי, או שישה פאי חלקי שלוש, כדי להבליט שכל זווית היא בעצם כפולה של הזווית הראשונה, זה שני פאי חלקי שלוש. אז לסיכום, קיבלנו שש סימטריות למשולש. המשוכלל. האם יש עוד? זה מה שמצאנו בעצם, זה מהידע שלנו בגיאומטריה הפשוטה במישור. אז האם יכול להיות שיש עוד? מה דעתכם? אז התשובה היא לא. למה לא? כי בעצם אמרנו שאנחנו עושים תמורה של הקודקודים. זאת אומרת שכל הקבוצה הזאת שמצאנו הייתה קבוצה של S3, כן? והקבוצה שמצאנו הייתה קבוצה של S3. יש בה שישה, שש סימטריות. מצד שני, הסדר של S3 זה בדיוק שלוש עצרת, זאת אומרת שש. אז זה לא יכול להיות שמצאנו את כולם. לכן מצאנו כל הסימטריות, הקבוצה הזאת של כל הסימטריות של המשולש המשוכלל, נסמן אותה ב-D, אוי, ב-D3, כן? אפשר להוכיח שזאת חבורה ביחס לכפל שזה הרכבה של פונקציות, ו... כאן אנחנו רואים שזה בדיוק שווה ל-S3, כן? טוב, אז בצורה כזאת פתרנו את הבעיה במקרה של
n שווה 3, הגדרנו את חבורה דיאדרלית, כן, מוכיחים ש-D3 עם ההרכבה היא חבורה. כפי שאתם יכולים לבדוק, היא לא אבלית. וזהו. עכשיו, האם אפשר להכליל השם? מה אפשר להסיק ממה שראינו כרגע? זה לא מספיק, ואני רוצה להציג את המקרה של n שווה 4. למה? כי מסתבר שההתנהגות של dn ושל dn משתנה לפי הזוגיות של n. מה זה ריבוע? ריבוע זה בעצם מצולע משוכלל בין ארבע צלעות. וכפי שנראה בהמשך, dn, זה אנחנו נקבל כאן d4, נסמן ב-d4 קבוצת הסימטריות של d4. אנחנו נעשה בדיוק אותה חקירה כפי שעשינו ב-n שווה 3. נראה שזה גם חבורה, אפשר להוכיח שזאת חבורה, והפעם זה לא, ממש לא S4, החבורה D4 נראה שהיא בת 8 איברים בלבד. באופן כללי נראה ש-DN מכילה בדיוק 2 N איברים. אז נעבור למקרה, להסתכלות הגיאומטרית, כי זה מקרה מעניין. הסימטריות לא מתקבלות בדיוק באותה צורה כמו במקרה הזוגי, וזה שווה להסתכל בפרטים. אוקיי, אז כמו קודם, אני רושמת 1, 2, 3, 4. כן? ואני רוצה למצוא את כל ההעתקות במישור ששומרות על הקודקודים, על המרחב וגם על הקודקודים, גם על הצורה. בקיצור, זה שומר על הקודקודים. אני חוזרת, אם היא שומרת גם על הצורה וגם על המרחק בין כל שתי נקודות, זה בעצם היא שומרת על הקודקודים של הריבוע. וכמו קודם, אנחנו גם נקבל בעצם תת חבורה של S, תת קבוצה של S4, שמתברר שהיא אכן תת חבורה של S4. אז מה עושים? איך אנחנו יכולים למצוא סימטריות? כן, אז זאת השאלה, מה הן הסימטריות של החיבור? אוקיי? יפה. אז אנחנו כבר למדנו מההסתכלות במשולש שיש סיבובים. אז אולי נלך לכיוון של סיבובים, ומה היה המרכז של הסיבוב. המרכז בעצם, או הוא באמת, כשראינו בקודם, הוא בעצם מרכז הסימטריה של המצולע המשוכלל. איך הוא מתקבל כאן? זה פשוט הנקודת חיתוך של האלכסונים. נסתכל על הנקודה הזאת, וכמובן, כן, מהתכונות של הריבוע, אתם יודעים שכל ה-O הוא האמצע של אלכסון, ואלכסון שווים באורך, אז לכן הוא מרכז של המעגל, שהפעם המעגל יוצא פחות יפה, אבל לא נורא. נתקן קצת. אוקיי, אז נסתפק בזה. בכל זאת, זה יותר רועד מדי. יפה. טוב, אז החקירה היא בדיוק כמו קודם. ברור שאנחנו יכולים להסתכל על הסיבוב זווית הזאת, אלפא, כאשר אלפא היא זווית של פאי חלקי 4, נכון? זאת אומרת, לא, שני פאי חלקי 4. כן? זאת אומרת, 90 מעלות. טוב, אז קודם כל, אחד, סיבובים, מרכז
זה O, ונתחיל מהראשון, נגיד סיגמה 1. אז סיגמה 1, 1, 2, 3, 4, מעביר 1 ל-2, 2 ל-3, כן? זה ברור, 1 עובר ל-2, 2 ל-3, 3 ל-4, ו-4 ל-1, כן? אז זה מתאים לזווית של 2 פאי חלקי 4, כאמור 90 מעלות. עכשיו, סיגמה 2, אפשר לקחת פי 2 יותר, כן? 2 אלפא, זאת אומרת פאי חלקי 2. רגע, מה אני עושה פה? אני חושבת שהתבלבלתי. לא, לא, זה בסדר. זאת אומרת פאי. אם מקבלים 1, 2, 3, 4, אז 1 עובר ל-3, 2 עובר ל-4, 3 עובר ל-1, ו-4 עובר ל-2, כן? טוב, וכך אנחנו יכולים גם סיגמה 3 וסיגמה 4, שזה בעצם אפסילון. כן? אז אותה תופעה חוזרת, אנחנו מקבלים בעצם, אפשר להגיד שכל אחד מהסיבובים האלה, סיגמה 2 וסיגמה 4, הוא בעצם חזקה, כן, של סיגמה 1. כן? בואו נציין את זה. נעיר כי סיגמה k שווה סיגמה 1 בחזקת k, כאשר k שווה 2, 3, 4, כן? למה? בואו נקרא k שווה 2, סיגמה 2, אם אנחנו מבצעים סיגמה 1, סיבוב של 90 מעלות, ואחר כך עוד פעם סיבוב של 90 מעלות, הרכבה, אז אנחנו מקבלים סיבוב של 180 מעלות, בסדר? טוב, אז זאת המשפחה הראשונה של סימטריות שמצאנו, ונעבור עכשיו למשפחה השנייה. ננסה כמו קודם, מה שעבד טוב קודם, אז אין סיבה לא לחזור אליו. אנחנו רוצים למצוא שיקופים, אז אני אמצא שיקופים פה. אוקיי, אז מצאנו עכשיו קבוצה ראשונה של סימטריות, הסיבובים, ונחפש עוד, אז נלך לכיוון... שם, כמו, כפי שעשינו במשולש, שם מצאנו שיקופים. אז גם כאן נראה מה השיקופים שאנחנו יכולים לקבל. אני מזכירה לכם שבמקרה של משולש, כן, כאן, אוקיי, אז השתמשנו בישרים שמחברים כל קודקוד עם האמצע של הצלע ממול. כאן, הדבר לא ניתן, אבל מה שכן, נוכל להסתכל על האלכסונים, כן? אז זה כבר, נמשיך באדום, נגיד שזה דלתא 1, כאן דלתא 2, ומה עוד? אנחנו נסתכל על הישרים שמחברים את האמצעים של שתי צלעות נגדיות. בקיצור, הישר הזה, דלתא 3, והישר הזה. אוקיי? אז אתם רואים שאפשר להסתכל על השיקוף ביחס כל אחד מהישרים האלה. ניקח 4, למשל דלתא 4, נשים שיקוף ביחס דלתא 4, אז 1 עובר ל-2, 2 עובר ל-1, 3 עובר ל-4, ו-4 עובר ל-3. בסדר? זאת אומרת שהשיקופים בריבוע, אנחנו מקבלים בצורה כזאת את ארבעת השיקופים. S דלתא I, כאשר I 1 עד 4. ובסיכום, מצאנו ארבע, אני לא רושמת כמו קודם, העניין אולי נזכר רק דוגמה אחת, אם אתם רוצים, ביחס לישר דלתא ארבע, אז דלתא ארבע, אחד ושתיים מתחלפים. אז זאת אומרת, S דלתא ארבע, אני אכתוב גם כתמורה,
כן? ב-S4, 2 ו-1 מתחלפים, ו-4 ו-3 מתחלפים. עד כאן, עד כאן מצאנו שמונה סימטריות, 4 שיקופים ו-4 סיבובים, ומוכיחים שזה הכל, כן? אז זה הכל. זה דורש הוכחה, תסתכלו בספר, אני לא אפרט את הכל. ו-4 שיקופים ו-4 סיבובים, שהם כולם חזקות של נגיד סיגמה 1, שמתאימה לזווית 2 פאי חלקי 4. אוקיי, אז מה שראינו במקרה n שווה 3 ו-n שווה 4, ניתן להכללה. הכללה, אם אנחנו מסתכלים על, נגדיר, dn זה הקבוצה של הסימטריות, כל הסימטריות של מצולע משוכלל בין n צלעות. משוכלל זה אומר שכל הצלעות שוות, וכתוצאה מכך כל הזוויות גם שוות. אוקיי, אז הגדרנו אובייקט חדש, מה אפשר לומר עליו? אז אחד, קודם כל הסדר של, אולי נגיד קודם שזה חבורה, עדיף. אז dn עם הפעולה הידועה, חבורה. חבורה לא אבלית, אני מתייחסת ל-n גדול שווה ל-3. 2. הסדר של dn הוא בדיוק 2n. וב-dn יש בדיוק n סיבובים ו-n שיקופים. יותר על כן, אפשר לתאר אותם, את ה-DN בעזרת שניים, סיבוב אחד ושיקוף אחד. לא משנה איזה שיקוף. נקרא למשל, סיבוב אני אקח סיגמה, הסיבוב שמרכזו O, O זה המרכז, מרכז הסימטריה של המצולע המשוכלל, ומזווית 2 פאי חלקי n. וטאו, אחד מהשיקופים, לא משנה. אז ניתן להראות שבתנאים האלה, אז ניתן, dn נכתב באופן הבא. קודם כל אני רושמת את כל הסיבובים, וכולם הם חזקות של סיגמה. אפסילון, סיגמה, סיגמה בריבוע עד סיגמה בחזקת n מינוס 1, סיגמה הוא בעצם איבר בעל סדר n, וכל אחד מ-n אני מכפילה בסיגמה, בטאו, בשיקוף, טאו, סיגמה טאו, סיגמה בריבוע טאו, עד סיגמה בחזקת n מינוס 1, טאו, וזה הכל. אז מוכיחים כמובן שזה הכל, זה בדיוק, אלה בדיוק הסימטריות של המצולע המשוכלל. אלה הסיבובים. אז כתוצאה מזה אנחנו יכולים להגיד שהסיגמה, הסדר של סיגמה הוא n, ואלה השיקופים. כל שיקוף כמובן הוא מסדר 2. סיגמה i טאו, 2, כאשר i בין מה למה? בין 0 ל-n מינוס 1, נכון? כן. יפה. אז זה התיאור המושלם של כל ה, של החבורה הדיאגרלית. יש עוד דבר שבכל זאת אני רוצה להוסיף, תכונה שלישית. סיגמה טאו מקיימים
את היחסים האלה. חלק כבר רשמתי, ושלישי לא. הסדר של סיגמה הוא n, הסדר של טאו הוא 2, והם לא מתחלפים, אבל סיגמה וטאו לא מתחלפים, אבל יש תכונה מעניינת, סיגמה טאו שווה סיגמה מינוס 1 טאו. זאת אומרת, אם מחליפים אותם, הסיגמה הופך להיות סיגמה מינוס 1. אפשר גם לרשום את היחס האחרון בצורה הבאה, סיגמה מינוס 1 שווה טאו, לא, סליחה, סליחה, טעיתי, פה להיות טאו, אני מעדיפה לרשום טיפה אחרת, ככה, טאו סיגמה, זה בעצם אותו דבר, טאו סיגמה שווה לסיגמה מינוס 1 טאו, בקיצור, אפשר לרשום בצורה כזאת, טאו שווה טאו מינוס 1 כמובן. זאת אומרת, מה שאנחנו רשמנו בצורה כזאת, רק הערה, אנחנו כותבים בעצם שסיגמה מינוס 1 צמוד לסיגמה. ולא סתם צמוד, הוא צמוד על ידי שיקוף טאו. טוב, אז בזה סיימתי את כל הפרזנטציה של החבורות הדיאדרליות שרציתי להראות לכם. תיקחו את כל הזמן כדי להבין את הכל עד הסוף. אני מציע למשל, תעשו לעצמכם את המקרה n שווה 5, כן, שזה מחומש, ו-n שווה 6, שזה משושה, כן? ותרשמו לכם את הסימטריות כדי להבין היטב מה קורה. הציור שלי, אני חושב שבמקרה של מחומש פחות, יהיה פחות מוצלח. טוב, משהו כזה. אוקיי? לשם תרגול והבנת החומר. אוקיי, אז בעניין הזה יש לי שאלה. בהמשך יהיו לנו אין סוף שאלות על DN. אבל עם הכלים הנוכחים שיש עד עתה, אנחנו לא יכולים לעשות הרבה, אז נתחיל, נסתפק בשאלה הראשונה הבאה, של האחד, א', הוכח שלכל M, מספר M ב-Z, מתקיים, טאו מינוס 1 סיגמה m טאו שווה סיגמה בחזקת מינוס m. בית הוכח שהמכפלה של שני שיקופים, כמובן ב-DN, כן? אנחנו ב-DN, סליחה. שני שיקופים הוא סיבוב, אי סיבוב. טוב, זה קל מאוד, אבל דברים כאלה כדאי שהם בשם, שתבינו אותם ושזה יהיה בראש שלכם כשאתם עוסקים בחבורה דיאדרלית, כן? אני חוזרת. המכפלה של שני סיבובים כמובן סיבוב, אבל מכפלה של שני שיקופים היא סיבוב. אז וא' אומר שבעצם אם אנחנו מצמידים את סיגמה m בטאו, אנחנו מקבלים סיגמה m מינוס m, מה שאפשר לרשום אותו, את השוויון הזה, בטיפה צורה אחרת, סיגמה m טאו שווה טאו סיגמה מינוס m. זאת אומרת שכשאתם עושים חישובים עם השיקופים וסיבובים, אז אם אתם רוצים להחליף בין חזקה של סיגמה לטאו, אז תזכרו שצריך להחליף את החזקה של סיגמה בנגדית שלה. אוקיי, אז זה לא קשה.
כמובן תנסו בעצמכם לפתור את השאלה לפני שתסתכלו בהמשך הסרט. טוב, אוקיי, אז נתחיל באלף, כן? אני אסתכל על טאו מינוס אחד, סיגמה אם טאו. אני רוצה כאן להראות לכם איזה טריק במחאות, טריק קטן אבל שימושי, שכבר פגשנו בעבר. אני רוצה להזכיר עכשיו, בהזדמנות זאת, יש לנו, אנחנו יודעים שבחבורה דיאדרלית, כן, מה שכן ידוע לנו, כן, זה הדבר הבא, שטאו מינוס אחד סיגמה טאו שווה סיגמה מינוס אחד. זה מה שרשמתי לפני כמה רגעים. אז המטרה שלנו כמובן היא להשתמש בנוסחה הזאת. אז אנחנו נתקרב לסיגמה במקום סיגמה. אז אני מפרקת. אני כותבת סיגמה, טאו, טאו מינוס אחד, סיגמה, וככה אני לא משנה שום דבר, כי טאו כפול טאו מינוס אחד זה אפסילון, זה היחידה. זאת אומרת, כאן יש לנו סיגמה בריבוע, אני רוצה להגיע עד סיגמה M, אז אני אחזור על הדבר הזה, M פעמים, ובעצם לא שינינו שום דבר, כן? אבל היתרון הוא שהתקרבנו למה שנתון. זאת אומרת, על פי מה שידוע, בואו נקרא לזה כוכבית, זה יהיה על פי כוכבית, אנחנו יכולים לרשום שזה טאו מינוס אחד, סיגמה טאו בחזקת M, וסיגמה מינוס אחד, לא בעצם, אנחנו משתמשים בכוכבית בשלב זה, הנה, אנחנו מקבלים סיגמה מינוס אחד בחזקת M, ולפי החוקים הידועים זה סיגמה בחזקת מינוס M. טוב, אז זה באמת לא בעיה, רק תשימו לב לפירוק הזה שעשיתי, כשעובדים עם צמודים, זה טריק שמאוד עוזר. אוקיי, נעבור עכשיו לסעיף השני, סעיף ב', אנחנו רוצים להוכיח שהמכפלה של שני שיקופים הוא שיקוף. זאת אומרת, איך נראה שיקוף? שיקוף, לפי מה שראינו קודם בהצגה של DN, שיקוף הוא מהצירה סיגמה I טאו, כן? כאשר I יכול להיות מ-0, כל אחד מהמספרים מ-0 עד n-1. אוקיי, אז נחזור. אז ניקח שני שיקופים, סיגמה I טאו כפול סיגמה J טאו, כן? אז אני רושמת כאן ש-I J הם נעים בין 0 ל-n-1. אוקיי, אז אני אשתמש כמובן באסוציאטיביות הידועה, אז אנחנו יכולים לרשום סיגמה i, טאו, סיגמה j, טאו. לפי החוקים שראינו קודם, אנחנו יודעים שברגע שאנחנו מחליפים בין טאו לחזקה של סיגמה, אז צריך להחליף את החזקה של סיגמה בנגדית שלה. כלומר, סיגמה i, סיגמה מינוס j, טאו, טאו. אוקיי, עכשיו טאו בריבוע זה אפסילון, לכן אנחנו מקבלים סיגמה i מינוס j, וזה בפירוש סיבוב. אוקיי, אז בזה סיימנו את החישוב, את הכללים האלה. נסיים את התרגיל הזה, ניתן דוגמה לשימוש. אוקיי, אז ניקח למשל ב-D7, כן? אנחנו נחשב סיגמה 4 טאו כפול סיגמה 5 טאו. אוקיי? טוב, אז לפי הכללים שלמדנו, סיגמה A טאו, 4 טאו, אז אני יכולה להחליף בין טאו לסיגמה, אני מקבל סיגמה מינוס 5, טאו בריבוע, זאת אומרת סיגמה מינוס 1 טאו. מה זה סיגמה מינוס 1? הרי, איפה אני יכולה לכתוב? ניקח פינה פה,
סיגמה היא מסדר 7, סיגמה בחזקת 7 שווה אפסילון, לכן סיגמה מינוס 1 שווה סיגמה בחזקת 6. אז אם אני רוצה לתת תשובה עם החזקות הידועות בין 0 ל-7, זה מה שאנחנו יכולים לומר. כן, זה שווה, פה זה אפסילון, סליחה. וזה שווה לסיגמה 6. הסיבוב, כפי שידענו לפי סעיף ב', כן? כי כל אחד מהאלה היא שיקוף. יפה. אז כך סיימנו כל מה שמתייחס לחלק הראשון של התוכנית שלנו היום. נחזור אליו. את החבורות הדיאדרליות, כן? אז הרבה, דיברתי הרבה על, על עליהן, וזה לא סוף, זה לא סתם, זה מה קשור לחשיבות שלהם בתורת החבורות. אוקיי, אז נעבור עכשיו לנקודה השנייה, סעיף ב', חבורות הקוטניונים, אז זה יהיה הרבה יותר מהיר. אז ב', חבורת הקוואטרניונים. שאני רושמת Q. אוקיי, אז מאין הם באים? הקוואטרניונים האלה באים בעצם מהחוג. החוג של הקוואטרניונים זה המצאה של יותר תגלית. של המילטון, כן? המתמטיקאי המילטון רצה להכליל את המבנה, דוגמה של הכללה של, יותר נכון, הוא רצה להכליל למקרה n שווה 4 של, של מרחב וקטורי מעל מספרים הממשיים, כן? C הוא מרחב לינארי מסדר, ממימד 2 מעל R, ובנוסף הוא גם שדה. אז הוא רצה לבדוק אם יש אפשרות להכליל את, את הרעיון הזה, לא עם שדה, אבל שדה לא, לא קומוטטיבי, והוא הצליח אחרי שנים רבות, וזה החוג הקוטרניונים, שבעצם הוא שדה לא קומוטטיבי. אוקיי, אז זה סיפור מסביב, אבל המקור של החוג הזה, החבורה הזאת, היא החוג הקוטרניונים. אוקיי, אז אז הגדרה. Q היא החבורה בת 8 איברים שרשומים 1, שרושמים אותם 1 מינוס 1, I מינוס I, J מינוס J, K מינוס K, שמקיימים את היחסים הבאים: I בריבוע שווה J בריבוע שווה K בריבוע שווה מינוס 1, IJ שווה מינוס JI שווה K, JK שווה מינוס KJ, שווה I, ואחרון KI שווה מינוס KI שווה J. טוב.
ומתקיים גם שמינוס 1 בריבוע, כן, שווה 1. טוב, זהו, אז לוח הכפל של החבורה הזאת מתקבל מזה ש-Q חבורה ומהיחסים האלה. אפשר לשאול האם יש חבורה שבאמת מקיימת, חבורה יותר קונקרטית שמקיימת את היחסים האיזומורפית לחבורת הקווטרניונים. אז נראה את זה בדוגמה הבאה. נסתכל על G, תת חבורה של GL2C. אני מזכירה לכם ש-GL2C זאת חבורה של המטריצות ריבועיות מסדר 2 עם איברים מספרים מרוכבים, והמטריצות האלה הן הפיכות. זאת אומרת שהמטריצות ההפיכות הריבועיות מעל C. הן מהוות חבורה ביחס לכפל, ונגדיר את G באופן הבא. I, A, A בריבוע, A בשלישית, B, B, A, B, A בריבוע, B, A בשלישית. מאוד מזכיר את הצורה של החבורה בידידרלית, אבל זה לא, היא לא איזומורפית, בגלל היחסים, אינם אותם יחסים. 0, 1, מינוס 1, 0, B, 0, I, I, 0, כן? פה הסדר של B הוא 4, כן? וגם הסדר של A, בעצם, אז אתם, זה מראה שקודם כל היא לא איזומורפית לחבורה דיאדרלית. אנחנו יכולים להשוות להצגה הקודמת, כן? אז 1 מינוס I, I מינוס I, לזאתי שהראיתי לכם עכשיו, אז בעצם A, אפשר להתאים את A ל-I, B ל-J, ו-A, B ל-K, כן? טוב, יש הצגה נוספת בספר, ואני רק ארשום אותה. קודם כל נסכם כאן ש-G איזומורפית ל-Q. הצגה נוספת בספר, כן? כולם איזומורפיות כמובן. זה G שווה לפלוס מינוס I, פלוס מינוס J, פלוס מינוס K, פלוס מינוס E, כאשר E היא היחידה. אז אני לא אתעכב כאן, זה מופיע בספר, תקראו מה שיש שם. טוב, אז בזה אנחנו מסיימים את הדוגמה הזאת. אז לסיכום, מה ראינו? ראינו שתי דוגמאות, כן? של חבורות מסדר 8, כן? זה מה ששותף לשתיהן, לא אבליות. כמובן, הן לא איזומורפיות, כן? אוקיי. אז כאמור, בהמשך אנחנו נחזור אליהן. הן חלק, הן מהוות חלק מהמיון של החברות. עד כאן לגבי הנקודה השנייה, ונסיים עכשיו את השיעור של היום בשאלה, בתרגיל. אז ג' תרגיל, תרגיל קצת יותר מתוחכם ממה שראינו עד עכשיו. אולי בפעם הקודמת ראינו דברים פחות פשוטים, אבל היום לא הייתה, לא היו דברים כל כך מסובכים. אז השאלה הזאת קשורה לשאלה אחרת שראיתם לדעתי בספר. אתם יודעים, אז בואו נגיד שזה הקדמה.
אם יש לכם חבורה G, כן, ו-A ו-B שני איברים ב-G, כן, אם כל A ו-B כלשהם, זאת אומרת, אני נרשום יותר נכון, אם לכל AB ב-G מתקיים AB בריבוע שווה A בריבוע, B בריבוע, אז G אבלית. כן? ההוכחה היא ממש פשוטה, אני אזכיר בשורה אחת. AB בריבוע, אני אכתוב AB כפול AB, שווה A בריבוע זה A כפול A, B בריבוע זה B כפול B, אנחנו בחבורה ולכן יכולים לצמצם עד כמה שרוצים, וקיבלנו ש-BA שווה AB, וזה נכון לכל AB ב-G, מכאן שהחבורה היא אבלית, כן? אז ההוכחה פשוטה ואין שום בעיה. אז שאלה טבעית היא, האם אם יש לנו AB בחזקת 3, כן? שווה AB שלישית, B בשלישית עבור כל A ו-B, אנחנו יכולים להגיד ש-G אבלית. התשובה היא לא. יש דוגמאות, יש דוגמה לא מסובכת עם מטריצות, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. מה שכן נכון זה התוצאה הבאה, וזהו התרגיל שרציתי שנפתור עכשיו. אוקיי, אז אם בחבורה G מתקיים לכל AB ב-G A בחזקת K, A בחזקת J, B בחזקת J שווה AB בחזקת J עבור שלושה מספרים J עוקבים. אז G אבלית. כן? זה מה שצריך להוכיח. אז התרגיל לא מיידי, הוא דורש קצת חישובים, ודי טיפוסי לסוג הזה של עבודה בתורת החבורות. אז אני מזמינה אתכם לפתור בעצמכם, תעשו הפסקה, תחשבו, תפתרו ותחזרו לצפייה. אוקיי, נעבור לפתרון. אז אנחנו נכתוב כל מה שבא מהנתון. נניח שהמספרים העוקבים, כן, נסמן אותם k מינוס 1, k, k פלוס 1. בצורה כזאת, בדרך כלל, כשיש מספר יזוגי, אז רושמים את האמצע כ-k, והחישובים יוצאים קצת יותר קלים. טוב, אז מהנתון אנחנו יודעים שמתקיים A בחזקת K, B בחזקת K שווה AB בחזקת K. נקרא לזה 1, A בחזקת K ועוד 1, B בחזקת K ועוד 1 שווה AB בחזקת K ועוד 1, זה יהיה 2, ואחרון, A בחזקת K מינוס 1, B בחזקת K מינוס 1, שווה AB בחזקת K מינוס 1. טוב, אז נתחיל מ-AK פלוס 1, BK פלוס 1. אנחנו רוצים כמובן להוכיח ש-AB שווה BA עבור כל AB בחבורה. אז נתחיל מכך, AK פלוס 1, BK פלוס 1.
אז אנחנו יודעים שהוא שווה ל-AB בחזקת K פלוס 1, לכן אנחנו נחשב כל אחד מהאגפים בצורה אחרת. אז כאן ננסה להשתמש בנתונים הנוספים שיש לנו. אז לכן אני אפרק בצורה הבאה. A, A, K, B, K, B. A ב-K בחזקת K פלוס 1, אז אני יכולה לרשום A, B בחזקת K כפול A, B. כן? טוב, עכשיו, A, B בחזקת K, כן? לפי מה שראינו קודם, לפי 1, אני יכולה לרשום A, K, B, K, A, B. טוב, אז אם אנחנו מסתכלים על החלק הזה, החלק הזה, בגלל ש... איזה מספר זה היה? בגלל 2, כן, נובע מ-2. ששני M שווים, ולכן גם שני M שווים. אז אנחנו מקבלים A כפול AK BK B שווה AK BK AB. טוב, אז עכשיו אנחנו בחבורה, לכן ניתן לצמצם. נצמצם ב-A בצד שמאל וב-B בצד ימין. הרי G חבורה ומותר לצמצם. מתקבל, אוקיי, AK BK שווה AK מינוס 1 BK A. טוב, אז נסתכל על מה שקיבלנו עכשיו, כן? זה די נחמד, אבל כאן זה לא כל כך טוב, כי זה לא מתקרב לנתונים, אז... נשתלם יותר לרשום בצורה כזאת, כן? כדי שיופיע בדיוק, תופיע בדיוק, יופיע בדיוק הביטוי שיש לנו. אז נסתכל על מה שקיבלנו ונשווה. אז אני חושבת שהכי טוב שאני אעתיק את זה מחדש. אז קיבלנו ש-A K, B, K שווה A, K מינוס 1, B, K מינוס 1, B, A. אני רק רוצה לבדוק שלא טעיתי. אוקיי, זה בדיוק, נכון? יפה. טוב, אז עכשיו אנחנו יודעים שלכתוב אחרת כל אחד מהמכפלות בעזרת 1 ו-3. אז על פי 1 וגם 3, אנחנו יודעים שזה AB בחזקת K שווה AB בחזקת K מינוס 1 BA, ולכן אחרי צמצום ב-AB בחזקת K מינוס 1 בצד שמאל, אנחנו מקבלים ש-AB שווה BA, וזה נכון לכל AB ב-G, ולכן G אבלת. כן? טוב, אז מאוד חביב, אבל שימו לב שצריך לנסות, כל אחד צריך לנסות בעצמו, כי זה לא יוצא, ככה זה יצא מהר, אבל כל שלב דורש מחשבה, והכנתי את התרגיל קודם, ועקבתי אחרי החישובים, כי אפשר להתבלבל בקלות. אז צריך כל אחד צריך להתנסות בעצמו, כדי לקבל מיומנות בסוג הזה של חישובים. זהו, אז סיימנו את היום את החלק, את הפרק 7 בספר. לשיעור הבא, אני רוצה לרשום את התוכנית. אנחנו נעסוק בפרק 8, כן? בפרק 8, בחלק מפרק 8,
נדבר על סדר של איבר, על תת חבורות, נראה דוגמאות וכמה תרגילים, וגם קבוצת יוצרים של חבורה. אז אני מאוד מבקשת שתקראו היטב ותבינו את החומר לפני שתסתכלו בסרט הבא. להתראות.